טוב, אם אני צריכה לסכם את מה שאמרת עד כה, בלגן, פוטנציאל לבלגן עצום, והאם התרחישים האלה שנוגעים גם לשאר המעצמות העולמיות וגם לפחות או יותר כמעט כל מדינות העולם, אולי לא התייחסנו לאפריקה, אבל אתה יודע, הרבה ממדינות העולם, האם בעצם אנחנו מדברים על מלחמת עולם שלישית? בפוטנציה כמובן. אני לא חושב. אני חושב שמי שמאיים במלחמת עולם שלישית מנסה להרתיע את ארצות הברית, או ניסה להרתיע את ארצות הברית מלהיכנס למלחמה, זה בעיקר הרוסים. לאף אחד אין, מה האינטרס הסיני לפתוח במלחמה עם ארצות הברית כעת? אין שום אינטרס כזה. איראן יכולה להבהיר עם עין את שדות הנפט ולפגוע בדברים האלה. זה יפגע מאוד בסין ורוסיה. אז מה האינטרס שלהם? מה, להיפגע עוד על ידי ארצות הברית? מה זה מלחמת עולם שלישית? לפגוע בארצות הברית. מלחמה של המעצמות. אני לא רואה תרחיש כזה כרגע. לאף אחד אין אינטרס לעשות את זה. זה בדיוק האבן המתגלגלת, וזאת משהו שכאילו יוצא משליטה. הרבה דברים יכולים לקרות, אנחנו יכולים לדבר שוב עוד שבוע ולראות לאן דברים מתגלגלים, אבל בנקודה זאת אני לא רואה את הדבר הזה, אבל יכולה להיות פגיעה גלובלית, בכלכלה הגלובלית, בוודאי, אם איראן תפגע, כמו שאמרנו, במתקני נפט או בייצוא הנפט דרך מיצרי הורמוז, אז אני רואה כניסה אמריקאית. אגב, לסינים ולרוסים יש אינטרס, לא בטוח שלרוסים כי הם מייצאים נפט ואז טוב להם שהמחיר עולה, אבל לסינים בוודאי יש אינטרס שארצות הברית תפעל לפתוח את המיצרים, הפוך על הפוך כזה.